שלום לכל הצופים, הפעם נדבר על ענייני תפילה ששייכים לחנוכה. כהקדמה נאמר, כך כותב הראש, צריך להחזיק בנוסח אבותיו שתורה היא ואין לשנות. גם הרב יהודה עייש כותב, זה דרכי תמיד, שלא לשנות מהמנהגים כלל וכלל, מכיוון שניתקנו ימים מקדם על ידי רבנים וגאונים, וכל המשנה ידו על התחתונה ואינו אלא טועה ופורץ גדר, שכל מנהג ומנהג יש לו שורש וצינור למעלה. לכן לומדים, זה הכלל בכל הדברים האלה, שאל אביך ויגדך זקניך ויאמרו לך, כל אחד יעשה כמנהג אבותיו ולא יחפש רפורמות. אמרנו אתמול שבתפילת ערבית מתחילים במזמור של חנוכת הבית לדוד, ובחנוכה אומרים אותו גם בשחרית במקום שיר של יום. והמנהג שלנו שאין אומרים לא תפילה לדוד וגם לא בית יעקב וגם לא הושיענו כל ימי החנוכה וגם לא בראש חודש וגם לא בכל הימים שאומרים בהם מזמור מיוחד. המקור לזה קדום בספר אבו דרהם, וכך נהגו בהרבה עדות מישראל, וכן אנחנו צריכים להמשיך. בנוסף, המנהג שלנו לומר מזמור את הפסוק מזמור של חנוכת הבית לדוד גם בפסוקי הודו לפני השם מלך. לא מתחילים בארוממך כמו שכתוב בכמה סידורים חדשים שכתבו בפירוש, גם בחנוכה מתחילים ארוממך כדי לבטל. למה הם כתבו את זה במיוחד? שלא יכתבו כלום, נבין, כתבו את זה כדי לבטל את המנהג. אז אנחנו ממשיכים את המנהג שלנו, וזה הדרך הנכונה. כל אחד יחזיק במנהג אבותיו, ונאמר מזמור של חנוכת הבית לדוד. מדוע אומרים את זה? אפשר לחפש כמה טעמים. הרב יוסף משאש כותב שהטעם הוא כדי לפרסם את הנס. הרי בחנוכה זה עניין לפרסם את הנס, אז אומרים את זה מזמור של חנוכת הבית, נזכרים שעכשיו חנוכה. אגב, שהזכרנו את המזמור הזה, נאמר איזה דקדוק אחד, כתוב שם חייתני מירדיבור, זה הביטוי הנכון, לא ולא מירדי בור, והדלת בחיריק, מירדיבור. מלבד זאת, אז הרחיב בסוגיה הזאת של אמירת הפסוק מזמור של חנוכת הבית לדוד בפסוקי הודו, בהרב ערן שמואל שמחון בקובץ מנורה בדרום, קובץ שישי, שנת תש"ף, טבת תש"ף. מי שרוצה לעיין שיבדוק שם. בנוסף לכך, אנחנו נוהגים בפתיחת ההיכל לומר רשימה של פסוקים שעוסקים בנר או באור. הפסוק הראשון, נר לרחלי דבריך ואור לנתיבתי. המנהג הזה קיים ונפוץ בהרבה עדות, גם במרוקו, גם באלג'יר, גם טוניס, לוב וג'רבה ועוד הרבה. אם כי יש כמה שינויים במספר הפסוקים, יש שנוגעים 5 פסוקים, יש שנוגעים 7 פסוקים, יש שנוגעים 9 פסוקים. כל אחד יעשה כמנהג אבותיו ולבד שלא ישנו את המנהגים. והשינוי המשמעותי בחנוכה ההלכתי הוא, כמו מה שכותב מרן בשולחן ערוך סימן תרפ"ב, שצריך לומר על הניסים גם בברכת המזון וגם במודים. וגם בעל הניסים יש שינויי נוסחאות, כל אחד יקח סידור כמנהג אבותיו ויאמר לפי נוסח אבותיו. ונמשיך בעניינים הזה של על הניסים. אגב, הנוסח הפשוט זה מה שברור, צריך לומר על הניסים ולא ועל הניסים. ועל הניסים זה תיקון של חכמי האשכנזים, שככה הייתה דרכם לשנות את כל הנוסחאות ככל העולה על דעתם. לכן שינו בורא פרי גפן במקום הגפן, תורתך לימודיך שמך במקום תורתך, שמך וכו'. ככה הם שינו את כל הנוסחאות. גם בברכת האילנות, במקום להגיד שלא חסר בעולמו כלום, אמרו שלא חסר דבר, כי בתנ"ך לא כתוב כלום. אז הם ככה נטו לעשות שינויים מופלגים בנוסחאות התפילה, וחבל מאוד שכמה מחכמי הספרדים בדורנו נגררו אחר האשכנזים, כי דרכם אין הדרך הספרדים בשום מקום שהוא. לכן אנחנו צריכים לומר על הניסים, זה הנוסח בכל הסידורים הישנים, זה הנוסח בגמרא, זה הנוסח בכל מקום, וכך יש להמשיך. הרחיב בסוגיה הזאת הרב יעקב חיים סופר בנכד שלה כף החיים, והוכיח את זה באותות ובמופתים.
והדבר הזה ברור, ועוד נרחיב בנוסחאות של על הניסים בעזרת השם מחר. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן, וחנוכה שמח לכולם.